כן, מגיע. שיחות באסלאמבאד חושפים פערים עמוקים מאוד בין האמריקנים לאיראנים. לפי מקורותיי, על הנייר יש הסכמה עקרונית. אם יושג הסכם, ארצות הברית תסיר סנקציות רבות. המחלוקת המרכזית נותרה הגרעין. האמריקנים הגיעו עם קו ברור, אפס העשרה על אדמת איראן והוצאת כל האורניום המאושר ל-60% משטחה. האיראנים מוכנים לפיקוח ולמגבלות ואפילו לרדת לרמות העשרה נמוכות, אבל לא מוכנים לוותר על עצם העשרה. במקביל הם דורשים הישג בין השאר בסוגיית מיצרי הורמוז. בתוך החדרים השיח היה חד. שר החוץ עראקצ'י אמר לאמריקנים, מה שלא הצלחתם במלחמה לא תיקחו מאיתנו בהסכם. אחרי 40 יום שלא הצלחתם, לא הגיוני שתדרשו עכשיו הכל. ומהצד האמריקני המסר היה ברור לאיראנים. לפני המלחמה היו לכם דרישות אחרות, אבל כעת, אחרי הפגיעה בתשתיות האיראניות, אין לכם שום כוונה לרדת מהדרישות, ואפילו להפך. בעצם כל צד משוכנע שהוא בעמדת כוח, האמריקאים כמנצחים, האיראנים כמי ששרדו. ובתוך איראן עצמה הקרע רק מעמיק. הנשיא פזשקיאן מפעיל לחץ כבד להגיע להסכם. אמש הוא התקשר מאיראן לעראקצ'י ואמר לו, תעשה הכל כדי להביא משהו. זה אסון כלכלי אם לא יהיה הסכם. ומנגד, במשמרות המהפכה זועמים, בעיקר על רליבאף, הביקורת עליו חריפה, לא רק על עצם המגעים, אלא על כך שהפך את הערוץ העקיף למגע ישיר, כולל בחיצות ידיים, מה שנתפס כהשפלה בתוך המערכת. אחמד ואידי, מפקד משמרות המהפכה, אמר למקורביו, עדיין לא קברנו את המנהיג, ורליבאף לוחץ יד עם מי שרצח אותו. ובתוך כל זה אנו למדים שהצד האמריקני אינו מתפשר בשלב הזה, ועומד על הקווים האדומים שהציב הנשיא טראמפ.